מבקש מאוד מכולם, מכולם לעזור בסבלנות ולא להרעיש. בבקשה. ותודה רבה כבוד הרב שהגעת אלינו לפה לעשות את הדברים שלך. אני לא יודע על מה תתן, אבל בעזרת השם יתברך, הציבור פה באמת צמא לשמוע את הרב. אני אגיד לרב את האמת, קיבלנו התראה רק של שבוע, פחות, כמה זמן? 5 ימים. 5 ימים התראה להפקה כזאת גדולה, אני מאוד מתנצל, אבל זה יתמלא עוד, אני בטוח שבאים, חסרים לי פה הרבה פרצופים, מהמיליון הראשון והמיליון השני והמיליון השלישי. אני רק רוצה להזכיר להם פרסומות, אפשר לצאת לפרסומות? כן. פרסומות, 7:45, מיליון ראשון, 8:00 בבוקר, מיליון שני, כולל הארוחות. ובערב, 6:00 בערב, יש תפילת מוסר ערבית ופעילויות. בבקשה להצטרף אלינו, מי שבא לו. ערב טוב לכולם, ראש חודש טוב. כשנכנס אדר מרבים בשמחה. פה ברוך השם תמיד יש שמחה, גם בלי אדר. אבל מה זה כשנכנס אדר מרבים בשמחה? לכאורה היה צריך לומר, כשנכנס אדר מתחילים לשמוח. אבל מה, למה אומרים מרבים בשמחה? כיוון שיש ליהודי מצווה כל הזמן להיות בשמחה. כל הזמן, בלי קשר, אדר, לא אדר. כל החיים שלו חייב להיות שמח. לא משנה מה התנאים, כן? אז אדר צריך עוד יותר להרבות בשמחה. זאת אומרת, כל השנה צריכים לשמוח. אבל באדר להרבות, עוד יותר להוסיף. עוד 30, עוד 40, עוד 50% שמחה. אנחנו התבקשנו לדבר, פעם אחרונה שהייתי כאן, היה לנו שבתון מאוד מאוד נפלא. וישבנו כאן ערב שבת, איזה 4 שעות אם אני זוכר נכון, לא? 4 שעות דיברנו ואף אחד לא הלך, והיה, איך אומרים, שבת אחים גם יחד. עכשיו יש לנו שעה בקושי, שעה ורבע אולי. ונדבר על הבעיה הגדולה ביותר היום שיש בעולם היהודי. מה היא? התקלתם אותי, לא חשבתי על זה באמת. באמת, התבוללות זה הבעיה הגדולה ביותר. אז הבעיה השנייה הגדולה ביותר בעולם היהודי, מה היא? אנטישמיות. זה אנטישמיות תמיד היה, זה לא דבר חדש. הבעיה הגדולה ביותר היום, לצערנו הרב, היא בעיית השידוכים ומשבר הנישואים בעולם היהודי שמאיים על כל העולם היהודי מהיסוד. אם הדברים לא ישתפרו בדור הזה, ב-10-20 שנה הקרובות, אנחנו עומדים בפני מצב, לא עלינו, לא עליכם, נוראי. נוראי. מה הפירוש נוראי? קודם כל נתחיל מהכבד אל הקל. יש אנשים אומרים, תראה, אתה רוצה לחיות חיים כמו בעל חיים, אז אל תתפלא שהקדוש ברוך הוא יעניש אותך ולא תתחתן. אז מזה משמע, מי שצדיק, לומד, שומר מצוות, צנוע, בעל מידות, אוטומטית, מתחתן. מי שחי חיי הפקרות, כן, אכול ושתו כי מחר נמות, נשאר רווק. אז אם זה היה ככה, היה קל מאוד לטפל בבעיה. היו מראים לחילונים, איציק, אבי, בואו תראו. אתם כולכם רווקים, בואו תראו את כל הצדיקים. כולם מתחתנים צ'יק צ'ק. עושים ככה, יש 20 שידוכים עומדים בתור. אז לא היה לי מה לדבר. הייתי נותן עכשיו שיעור בהחזרה בתשובה ונגמר. אתה רוצה להתחתן, תחזור בתשובה. אלא שמה, אנחנו חייבים להיות אנשי אמת. האמת היא חייבת להיות מעל הכל, גם שהיא בניגוד רציני לאינטרסים שלך. היה לי מאוד קל לתור אדם שומר מצוות, לבוא ולבלף אתכם, ולהגיד לכם, אצלנו החרדים, הדתיים, לא יודע איך תקראו לזה, המצב אידיאלי, אידיליה. ואצלכם אלה שלא שומרים, או שמתחזקים, או שרק מתחילים, עוד לא הורידו את הקוקו והגילים וכל הסיפורים האלו, אז אצלכם המצב על הפנים. אבל זה לא המציאות. המציאות היא שהסרטן הרוחני הזה, שנקרא משבר הנישואים,
הוא נמצא בכל מקום שהוא, מהחרדים הכי הכי חזקים עד לחילונים הכי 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 רחוקים. זה מקום, זה מעיה בכל מקום. קשה מאוד מאוד למצוא אישה או בחור להתחתן איתם, מאוד קשה. ולצערנו הרב שכבר מוציאים, ברוב המקרים זה נגמר במשבר עוד יותר גדול. איך אומרים, מהפח אל הפחד. רוב העולם, כל הרווקים חיים בחלום אחד. מה החלום שלהם? כמעט כולם, לא כולם. יום אחד אני אמצא ואני אתחתן ויהיה לי סוף סוף עושר ובית וילדים ויהיה, איך אומרים, חיים מושלמים. אז הם אומרים, הכל העיקר לא להיות רווק. אז אני אומר, לא נכון. יש שלושה מצבים. יש מצב אחד, רווק, מיואש, מתוסכל, עם כל מה שתגידו, אתם צודקים. יש לו חלום, הוא רוצה אישה, נו, מה זה קשה, או שהיא רוצה גבר, מה? מראה במסכת קידושין אומרת, אין משהו שאישה רוצה יותר מלהתחתן. אם אין לה את הבעל שהיא חלמה עליו, בסוף היא תסכים להתחתן כמעט עם כל אחד. העיקר לא להישאר רווקה. זה פסיכולוגיה של אישה. גבר זה קצת שונה, אבל עדיין, גבר, קשה לו גם להיות לבד. יש את תקופת הנאורים, התקופות שהוא עושה בהם עבירות, הוא לא כל כך מרגיש במחסור. כי הוא חי חיי בלוף. אבל הבלוף הזה יום אחד מתפוצץ לו בפנים, ואז הוא מרגיש את הבדידות, והוא אומר, תראה, כל החברים שלי הקימו משפחה, ואני נשארתי ככה. אז מתחילים לו המשברים והדיכאונות והסמים והעצבים, כמו שאנחנו מוצאים היום. אבל בואו רגע נעשה סדר בדברים. יש היום בעולם החרדי בעיה נוראית. מה היא? יש אלפי, המון, אלפים של בנות חרדיות, צדיקות, אחת, שלא מתחתנות. חלקם גם לא התחתנו לעולם. אז אמרנו, אם זה היו בחורות חס ושלום מופקרות, שעשו את כל החטאים שבעולם נגד השם ונגד התורה, כל העולם זה מידה כנגד מידה. מה שאתה מבשל, מחר אתה חייב לאכול, אין חוכמות. אתה לא יכול לברוח ממה שבישלת. אבל מה חטאו הבנות האלה? הרי הם הלכו לישיבה ולמדו בחינוך חרדי, ואחר כך הלכו לבית יעקב ולמדו, ומעולם לא נגעו בגבר, ולא, אין להם התכתבויות, ואין להם כל מיני דברי זימה, והם ילדות תמימות, וילדות טהורות, וצנועות, ובעלות חסד, ועדינות, וחכמות, ויפות גם. מילא תגיד, לא יפות, נו בסדר, העולם של הבלוף, שקר החן ואבן היופי. אבל הרבה מהם לא רק יפות, יפהפיות, ולא הצליחו להתחתן. בעלות כל המעלות, ולא הצליחו להתחתן, גילו 27, 8, 30 כבר, לא מתחתנות. וזה המצב רק הולך ומחמיר, עד כדי כך שהשיר אחד גדול, אמריקאי, מציע 25 אלף דולר מתנה למי שיעשה שידוך לזוג יותר מבוגר מהממוצע. לא יודע בדיוק את כל הפרטים, סכום גדול מאוד, מה? העיקר להקים עוד בית בישראל, והוא מוכן לתת מיליונים עבור המטרה הזאת. עד כדי כך המצב אנוש, שאדם זר מציע לשלם מיליוני דולרים לאנשים זרים מבחינתו, העיקר שיקימו בתים בישראל לפני שיהיה מאוחר, לפני שנאחר את הרכבת. תכף גם נסביר למה יש את כל הבעיות האלה, ואם בכלל יש דרך לתקן אותם, כי מה עשינו בזה? לדבר, ואין תרופה למכה, מה זה מועיל? הרופא מסביר לך 3 שעות על המחלה. עזוב אותנו, תגיד מה הפתרון? איך יוצאים מזה, מה? הרואה חשבון מגיע אליך לביזנס, נותן לך נאומים. מה אתה אומר לו? תגיע כבר לעיקר, איך אני יוצא מהפשיטת רגל הזאת שאני עכשיו עומד לקבל. זה מה שמעניין, מה מעניין אותנו עכשיו לנתח את המצב? הבעיה היא שאי אפשר לרפא בעיה בלי לאתר את שורש הבעיה. ברפואה, אתה בא לרופא אומר לו יש לי כאב ראש, כאבי ראש חזקים. הרופא אומר לך, טוב, צריכים להתחיל מסכת של בדיקות. זה יכול להיות 1,000 דברים שונים. 1,000 דברים שונים זה יכול להיות. זה יכול להיות אלרגיה, זה יכול להיות בעיות בלב, זה יכול להיות לחץ דם, זה יכול להיות כל כך הרבה דברים.
אז הוא כמו מכונאי, מתחיל לעשות ניסיונות. עושה ניסיון פה, עושה ניסיון שם, אולי, אולי יאתר את שורש הבעיה. לצערנו הרב, רוב הרופאים הם לא מאתרים את שורש הבעיה. סתם נותנים לך כדורים להקלת הכאבים, עושים לך ניסיון פה, לפעמים גם סתם ניתוח שלא צריך אותו בכלל. ובסופו של דבר, לפעמים המצב מגיע עד, איך אומרים, עד מוות אפילו. מה הנקודה? הנקודה היא שצריכים לאתר את שורש הבעיה. אם יודעים מה שורש הבעיה, אפשר להציל אותה. אם לא יודעים מה שורש הבעיה, איך תטפל בבעיה? רוב האנשים בעולם, הם לא מכירים את עצמם. לא מכירים את עצמם. ממילא, כיוון שהם לא מכירים את עצמם, הם לא יודעים למה הם סובלים כל כך בחיים. כי לאף אחד אין לו אומץ לומר להם את האמת בפנים, והם לא מכירים את עצמם. אז הם, לא, הם מתפלים, הם, מה הולך איתי? למה אני כבר גרוש 3 פעמים? למה לא הולך לי פה? ולמה כבר 4 שותפויות היה לי וכל שותף רב איתי, ואני יוצא מבית משפט לבית משפט, והחיים שלי זה גיהנום מלא אדמות, אבל בשיחה אחת של שעתיים אפשר היה לסדר לו את כל החיים. לתת לו את האמת בפנים, לזעזע אותו ולהגיד לו, יש לך 2 אפשרויות. או שתתחיל לטפל במחלה שלך, כולנו חולי נפש מי יותר מי פחות. לא חולה נפש, הכוונה מדבר עם עצמו ועושה פרצופים. גם זה יש. גם זה לא חסר. כשאני אומר חולה נפש, הכוונה, הנפש הרוחנית שלנו חולה. מה זה חולה? גאווה, כעס, קמצנות, קנאה, כל אלה זה מחלות נפש. אדם מתוקן. קח דוגמה, ניקח דוגמה, הרב בן ציון אבא שאול זצל. היה בו קנאה? לעולם לא. הייתה בו גאווה, דקה בחיים שלו לא היה לו גאווה. היה בו עצלות, בחיים לא ראית אצלו דקה של עצלות. כל החיים, לא יום אחד הלך לו. לפעמים לנו יש ימים מוצלחים. או, היום שיחקתי אותה. אם אני אהיה ככה כל יום, בגן עדן מחכה לי מקום בין רבי עקיבא לרבי שמעון בר יוחאי. אבל שיחקת אותה יום אחד, 30 יום אחרי זה, אתה בנפילה למדרון. אז פתאום עלית קצת, וזה כמו אחד במניות. יורד, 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 פתאום בא לו איזה יום, או, עלה 4%. אז הוא בא ככה למנחה, מבסוט. היה יום טוב היום. למחרת עוד 20 ירד. יורד, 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 עלה קצת. יורד, יורד, עלה קצת. אז כל פעם שעולה הוא מקבל ככה איזה זץ להתעורר לחיים. אבל זה הכל בלוף. בסך הכל הכללי אתה מתמוטט, מה אתה לא רואה? אז כולנו, כמו שאמרתי, חולי נפש, מי יותר מי פחות. תכף אנחנו נסביר איך מטפלים במחלת נפש הזאת. אז הבעיה, התחלנו מהחרדים, הדתיים, האמיתיים, הכי צדיקים שיש בעולם. יש אצלם בעיה בנישואים, אי אפשר להכחיש את זה. בעולם הבעלי תשובה, הבעיה עוד יותר חמורה. למה? כי העולם לא מתנהג על פי חוקי התורה. אם היו מתנהגים לפי חוקי התורה, אז התורה אומרת שבמקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. אז כל בעל תשובה היה מקבל יחס יותר טוב מאחד שנולד דתי. במציאות זה הפוך. זה לא ככה. חוששים מבעלי תשובה, לכן הרבה מהאפשרויות סגורות בפניהם. לכן הם צריכים למצוא בעלי תשובה כמותם. ובעיה בבעלי תשובה היא שיש כל כך הרבה דרגות. יש בעל תשובה עם ג'ינס קרוע, חורים, שער, ג'ל בשערות, קוקו, אבל הוא באמת שומר שבת, אוכל כשר, עושה קצת מצוות, אבל הוא חושב שהוא בעל תשובה. ויש בעל תשובה, הוא כבר מתמיד, לא מבזבז דקה בתורה, כל החיים שלו זה קדושה וטהרה. שניהם היו בשכונה, כן? אבל אחד נהיה ככה ואחד נהיה ככה. עכשיו נגיד שתגיד יש בעל תשובה כזה ובעלת תשובה כזאת, בהבדלי רמות עצומים. מה, אתה יכול להדביק ביניהם? זה לא שייך, זה תוך שעתיים מתפרק. לכן יש כל כך הרבה אלפי רמות אצל בעלי תשובה. ויש מה שהחילונים אומרים, הרבה שריטות גם. יש לאנשים שריטות מהעבר, ולמחוק את השריטות לא תמיד אפשר להוריד מהדיסק את השריטות. גם שאתה כבר יודע הרבה תורה, יש שריטות שפשוט אינן נעלמות. וצריכים ללמוד לחיות איתם, וגם לא תמיד זה פשוט. מאלה בעולם של הבעלי תשובה, אחוז הגירושין הוא גבוה מאוד. אין מה להשוות לגבי העולם החילוני, ששם זה ממש קטסטרופה, מדובר כבר על מעל 70%. בעולם של הבעלי תשובה, מדברים על 10%,
אולי אפילו קצת יותר, שזה עדיין נורא. מה, על כל 100 זוגות, 10 מתגרשים תוך שנה, שנתיים, זה נורא. בעולם החילוני אני בכלל לא מצליח להבין מי בכלל רוצה להתחתן. מה ההיגיון בזה? אם אתה מיד נכנס לסטטיסטיקה ש-70% אתה מתגרש, והגירושין זה לא לוחצים על כפתור ולא היה כלום. אתם יודעים, כמו במחשב, אתה לוחץ דילית, נמחק הכל, לא קרה כלום. לא קרה. אבל בגירושין זה רוגמת נפש שלפעמים לוקחת שנים. 7-10 שנים של סבל נוראי, מלחמות, משתמשים בילדים לנצל, אחד להרוג את השני, הורסים לילדים את החיים, הילדים האלה גודלים עקום, נהרס להם גם כן החיים, הם abused, הם לא יכולים לעשות שום דבר בחיים, כי הם רק ראו מלחמות וכללות ובעיות ודברים נוראים, אז גם את הילדים שלך רצחת בגלל הגאווה והכבוד שלך והכעס. לא רק הרגת את אשתך, גם את הילדים השתמשת בהם, גם רצחת אותם, ובסופו של דבר אתה עוד בא לרב ואומר לו, ראית איזה עוול עשו לי? זה המציאות היום. ולפעמים זה הפוך, לפעמים האישה היא המרשעת. ממש, רשעית, בלי לב, בלי כלום, בתי משפט, משטרות, מכניסים אותו כל שבוע למאסר. אז אם אתה יודע שאתה כבר תיכנס לסטטיסטיקה הזאת 70%, אתה מכיר חילוני שמוכן להשקיע במניה שיש לה 70% סיכוי ליפול, להתמוטט? אומרים לך הכלכלנים, המניה הזאת אתה יכול להרוויח 20%, מניה הזאת 10%, מניה הזאת 5%. אתה יודע את הסטטיסטיקה של 10 שנים האחרונות. מניה הזאת 70% סיכוי להתמוטטות טוטלית. יש מי שישים שם פרוטה? אז איך החילונים מתחתנים? ונגד ההיגיון. גם את זה צריכים להבין. אז תשאל, מה זה איך מתחתנים? אני רוצה שיהיה לי ילדים. פעם היה בושה להביא ילדים מחוץ לנישואים. היום זה כבר לא בושה. פעם אתה צודק. לפני 20-30 שנה, כשאני הייתי ילד, נער, מי היה מעז להביא ילדים מחוץ לנישואים? אנשים שבטעות נכנסו להיריון, מיד רצו להתחתן. התביישו, או שהיו עושים הפלות לצערנו הרב. אבל היום אין שום בעיה, היא באה לחתונה בחודש השמיני, אין בושה. לפעמים מביאים 2-3 ילדים ואחרי 10 שנים מחליטים להתחתן, ואז מתגרשים תוך שבועיים. אז תשאלו, מה קרה? 10 שנים חייתם ביחד, בלי חתונה, העסק די עבד. רק התחתנתם, התגרשתם תוך חודשיים, מה קרה? התשובה היא, יש חוק בחיים. מים גנובים עם טאקו. מים גנובים עם טאקו. שף, בוא תעשה לי טוב, שף. מים גנובים עם טאקו. מה זה מים גנובים עם טאקו? בן אדם שקנה בקבוק מים ב$2, ובן אדם שגנב את הבקבוק מים, בפסיכולוגיה שלו הוא נהנה יותר מהמים הגנובים מאשר מהמים שהוא קנה. למה? זה בא לו בקלות. זה בונוס. זה בונוס. זה בא לי, איך אומרים? אקסטרה. יש סקר שעשו. זה גם דרך אגב הוכחה חזקה ליצר הרע. לקחו אנשים לבר. שמו שם שני נשים תאומות, אחיות. בדיוק אותו פרצוף. אתה לא יכול להבדיל ביניהם. אין גרם של הבדל ביניהם. גם פחות או יותר אותם בגדים, אותו גובה, אותו פיגורה, הכל אותו דבר. כשאנשים באו, אמרו לו, עכשיו תראה, זאת נשואה, זאת רווקה. ואחר כך עשו לאנשים האלה שאלון, וכולם כמעט הודו שהיה להם משיכה יותר לנשואה. עכשיו, זה לא הגיוני, הרי בחוקי השכל, מה ההיגיון פה? יש אחת מותרת לך, והשנייה אסורה לך. למה אתה נמשך לאסורה? מילא תגיד, האסורה שאתה עכשיו הולך אחרי היא הרבה יותר יפה מהמותרת, אז אני מבין מאיפה זה בא. אבל אם שניהם אותו פרצוף, שניהם יצאו מאותו קופי משין, אז למה אתה הולך לאסורה? התשובה, כי ככה השם עשה את העולם. הוא נתן לשטן כוחות להסיט את האדם אל הרע. תמיד אל הרע. במילא, כשזוג חילונים חיים ביחד ועושים איסורי קרת, שהם האיסורים הכי נוראים בתורה, כל פעם שמקיימים יחסים, הרי היא נידה, היא לא הולכת למקווה. יש ביניהם עבירות חמורות מאוד מאוד מאוד, מאוד מאוד חמורות. אתם אין לכם מושג כמה חמורות. שהם נקיימים יחסים וזה בלי טהרת משפחה וכו', והם גם לא נשואים בכלל. זה שהם לא נשואים זה עבירה מהתורה בערך כמו לאכול חזיר. אבל על זה שהיא נידה תכפיל פי מיליון.
שומעים? זה כבר איסור קראת. איסור קראת, אם אני אתחיל להסביר לכם עכשיו מה זה, כולכם תצאו מפה בוכים לחודש. לא באתי לתת לכם לפקוט פה, אנחנו לא ביום כיפור. נכנס אדר עכשיו, לא יאש אתכם. אבל תדעו לכם, בתת מודע, שאם תבינו טוב טוב מה זה איסור קראת וכמה צריך להתאמץ כדי לתקן את זה, אז תבינו שזה ממש ממש לא משתלם. לחיות עם חברה, כמו בעל ואישה, בלי טהרת משפחה, לפני הנישואים. תדעו לכם שזה דבר הכי שטותי שאדם יכול לעשות בכדור הארץ. כי כשהוא יראה את המחיר על כל 10 דקות שהוא נהנה, הוא יערוק את עצמו. אם תבוא עכשיו לחילוני, תגיד לו, תשמע, אנחנו נותנים לך את הבחורה הכי יפה בעולם. לך תעשה את העבירה. הנה, שעה, כך זמן, מ-6 עד 7. אומר, אה, מה, באמת? מה, אתה רציני? מה, איך אומרים? My dream came through. אומרים לו, רגע, רגע, רק משהו אחד שכחנו להגיד לך. עכשיו, זה עבד 20 שנה, סוף סוף אחרי 20 שנה חסך 3 מיליון דולר. פחד ללכת לשירותים שלא יצטרך לאכול. חסך דולר, הרק את עצמו, שעות נוספות, 11 בלילה. אומרים לו, המחיר של השעה הזאת, 3 מיליון דולר. 20 שנה עבד. אדם נורמלי יסכים? שעה הנאה לתת 20 שנה של חיים? גם לא נורמלי לא יסכים. חזק, תודה על התיקון. אבל, זה עוד כאין וכאפס, לעומת איסור קראת. זה אפילו לא מתקרב ל-20 שנה. איסור קראת זה הרבה הרבה יותר גרוע. שומעים? לכן אנשים לא מבינים את זה. עכשיו, ברגע שהם חיים באיסור, השטן עושה ביניהם שלום. רבים, משלימים. טוב לשטן שיחזרו. כי זה תפקידו, לקבור אותך כמה שיותר, לקראת יום הדין. אבל, ברגע שהתחתנו וזה נהיה היתר, עכשיו מותר להם, נהיו בעל ואישה. יורד המסך ומתחילים הצרות. עכשיו הם באים לרבנות, לא יאומן כי יסופר, אם תראו את התיקים ברבנות בארץ, מה עם סיבות הגירושין, לא תאמינו. חבר וחברה שחיו חודשים או שנים ביחד גרו שנים ביחד, מכירים אחד את השני יותר טוב מכל מה שאתה רק יכול לחשוב. איך שהתחתנו, פתאום מה אומר? אומר, מה סיבת הגירושין? הוא מסריח. איפה היית 5 שנים? הוא לא הסריח, הוא עכשיו התחיל להסריח מיד אחרי החתונה. ממה הוא הסריח? מהיין של הקידוש? מה פתאום עכשיו הוא התחיל להסריח? הוא קמצן. אבל עד 5 שנים איתו. לא ראית שהוא קמצן 5 שנים? הוא עצבני. הטבע שלו, הוא חמום מוח. מה? אבל איפה היית עד עכשיו? מה לא ראית את זה? שלחה לי איזה אחת, איזה מדינה, לא יודע מאיפה. אומרת שהיא שואלת שאלה אם היא צריכה להתגרש מאחד שהתחתנה איתו. שומעים? אז תוך כדי הסיפור מתברר שהבן אדם הזה אנס מקצועי. לפני שהתחתנה איתו, כבר היה בבית סוהר, אנס מקצועי. אנס כמה בחורות. ונתפס על זה. והתחתנה איתו. ועכשיו שואלת אותי אם צריכה להתגרש ממנו או לא, כי הוא הורג אותה ומבזה אותה ו... מה הולך פה בעולם הזה? אז אני אפילו לא עניתי. אני אמרתי 20 שנה אני עונה שאלות. אף פעם לא הייתה לי שאלה כל כך, עם תשובה כל כך ברורה. מה בכלל אני צריך לענות פה על שאלה כזאת? כבר הבינה. שאלה למה היא לא הבינה את זה לפני שהיא שלחה לי את השאלה. מה? היא לא רואה? עיניים לב ולא יראו? אנשים מבולבלים. אכן, החיים שלהם נראה כן אוסף של צלעים. דבר נוסף. כל האנשים כמעט מבלי יוצא מן הכלל שמתחתנים היום, לא יודעים מה זה חתונה. לא יודעים מהם המחויבויות של חתונה. לא יודעים מה בורא עולם מצפה מהם בתור בעל או בתור אישה. הם באים לשותפות ללא שום ידע מה תפקידם בביזנס. תאר לך ששני שותפים נכנסים לביזנס. אחד תפקידו להיות אופה, והשני מנהל חשבונות. ושניהם פלגמטיים. זה לא יודע אפייה, וזה לא יודע חשבונות. כמה זמן יחזיק הביזנס?
שעה, שעה, אני לא מאמין שיגיעו לשעה הראשונה אפילו. לדעתי עוד לפני שיפתחו את הזה, המקום כבר יהיה הרוס. תביאו להם עוד כיסאות, בבקשה. אפשר לבקש להתחיל מההתחלה? לכבודך, כן. אנחנו בהקדמה למבוא, אל תדאג. אני רואה אותך כל יום, כל יום, אני שומע אותך 3 שעות. אשריך. השם ישמור אותך. אז מה אני כבר יוסיף לך עכשיו בעוד שעה? אתה תוסיף לי, דקה, אם תדבר איתי, תוסיף לי. אשריך. בקיצור, אני אמרתי כבר אולי 100 פעמים בהרצאות שלי בעבר, שאם היה לי את הזמן ואת הכסף, הייתי פותח אוניברסיטה. לא שאני בעד אוניברסיטה. רוב הדברים שמלמדים באוניברסיטה זה כפירה בהשם. יש גם דברים חיוביים, אני לא אומר שלא. אבל רוב הדברים שמלמדים שם, או שהם חסרי משמעות, או שהם תרבות הגויים, או שאין להם שום רלוונטיות לחיי היום-יום שלנו. סתם בזבוז זמן. אתה רוצה שיהיה לך תחביב של אומנות, בסדר, לך לאוניברסיטה, תלמד אומנות. מה יצא לך מהאומנות הזאת? אז אתה, יש לך תחביב, אתה מבין בציורים, בסדר. זה יביא לך אוכל? זה יביא לך שכל? זה יעשה אותך אבא יותר טוב? תוכל לפרנס משפחה מזה? מה תעשה עם התחביבים האלה שלמדת באוניברסיטה? התשובה, אם כבר אתה הולך לשם, כדאי שתלמד משהו שיביא לך תועלת בחיים. אבל אני אומר, אני הייתי פותח אוניברסיטה לחיי המשפחה. ככה הייתי קורא לאוניברסיטה הזאת. ואני מוכן להתחייב לכם כבל עם ועדה פה היום, שאם אני הייתי פותח את האוניברסיטה, גם אני וגם אלה שהיו משקיעים איתי את הכסף, היינו נהיים עשירים מאוד מאוד, תוך זמן קצר מאוד. מה הפירוש? כיוון שזו הבעיה היום בעולם, ולאנשים אין את הכלים להתמודד איתה, אני הייתי נותן לאנשים הכנה לחיי הנישואים, מלמד אותו מה זה להיות בעל, מלמד אותה מה זה להיות אישה, מה זה להיות הורים, איך מתמודדים עם משברים אחד של השני, דיכאון לפני לידה, דיכאון אחרי לידה, מה בכלל זה נישואים, מסבירים להם מה... כל א' ב', מ-א' עד ת'. אנשים היו נכנסים לחתונה עם הבנה עמוקה מאוד למה הם נכנסים. ייתכן שחלק מהם היו מוותרים. הם אומרים, אם ככה וככה אני צריך להשקיע, לא רוצה להתחתן. בסדר, לפחות אתה אגון, לפחות אתה אמיתי. למה להרוס לשני את החיים? אחד שנכנס לשותפות עם השני ואין לו שום כוונה למלא את חלקו בשותפות, הוא פושע. אל תיכנס לשותפות, אתה לא חייב לאף אחד כלום. להיכנס ולהתחייב ולא לבצע את מה שהתחייבת, זה פשע. שב בשקט, אל תעשה כלום, אתה לא פושע. תבטיח ולא תקיים, אתה פושע. השני מפסיד כסף בגללך, מפסיק זמן, מפתח ציפיות. כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות, זה ברור. ממילא הייתי פותח את האוניברסיטה הזאת, קודם כל הייתי עושה חוגים איך להיות בן אדם. אחרי זה הייתי עובר לנישואים. למה? אי אפשר להיות בנישואים מוצלחים מבלי עבודה יומיומית מתישה של שנים על המידות. כל אדם בעולם הזה יש לו מידות מקולקלות לתקן. מיותר, מפחות. יש אדם, יש לו מידה אחת רעה. כל שאר המידות שלו הן נפלאות. הוא בעל חסד, הוא נדיב, הוא חרוץ, הוא בן אדם רגוע. יש לו המון מעלות נפלאות. אף פעם לא צועק, אף פעם לא מקלל, אף פעם לא משתולל. יש לו סבלנות, מדבר יפה עם כל אדם. אומרים, וואו, איזה מנץ', הבן אדם הזה משהו. אבל מה? יש לו בעיה אחת. בעיה אחת שהורגת אותו. מהי? קנאה. כל מה שהוא רואה, הוא אוכל את הלב, הוא מתעצב, נהיה עצוב, אוכל את עצמו. הורס אותו מבפנים, הורג אותו. גם ההחלטות שהוא מקבל בחיים הן לא נכונות. יש אדם, הוא כעסן. אשתו אומרת לו בבוקר, בוקר טוב משה. אוף, עוד פעם את. סתם, חפש להיות עצבני. זה כבר הטבע שלו, הרגל נהפך לטבע. באמת, לכל בן אדם שבא אליו,
אומר, תן כבר להיכנס ולצאת כמה שיותר מהר לפני שהוא יתפרץ גם עליי. זה נקרא נרגן, נרגן. חפש כל הזמן סיבות להיות קריזיונר, נו, זו המילה, קריזיונר. כל דבר, התפרצויות, דופק על השולחן, זורק שולחנות, מרביץ לאנשים, מישהו חתך אותו בתור, זורק עליו דברים, נוסע אחריו כמו משוגע בכבישים, עצור, אני ארצח אותך, יש לו תמיד מוכנה לו איזה מקל, איזה מקל בייסבול במכונית, וכבר הרג כמה כאלה בכבישים וברח. שור מועד. הוא לא בן אדם, אחד כזה יכול להתחתן, מה? מי הטיפש שיסדר לו שידוך? צריכים לבדוק אותו במבחנה אם הוא נורמלי. הרי אתה נותן לאישה גזר דין מוות שאתה משדך אותה לכזה מפלצת. עכשיו, המפלצת הזה מסכן הוא יהודי. הוא לא פחות מאיתנו, נשמה. אפשר לטפל בבעיה של המפלצת ולהפוך אותו לצדיק גדול. אבל זה צריך לימוד. בלי ללמוד מוסר ומידות, אין האדם מתיישר, אין. לפעמים מוצאים אנשים שהם, איך אומרים, הם כבר כמעט מתוקנים באופן טבעי. מאה שהם ילדים. אף פעם לא רבים, תמיד מבטרים, תמיד משתתפים, מה שיש להם משתפים עם כולם. ילדים נפלאים. איך ההורה אומר, השתבח שמו שנתת לי לפחות את הילד הזה או את הילדה הזאת. עם האחרים אני אוכל חצץ. אבל תראה את זה, איזה מתנה משמיים. אם לא היה זה, כבר הייתי מזמן משתגע. לפחות זה עוד נותן לי ככה נקודת אור. גם לומד טוב, גם ציונים טובים, יש מבחן, הוא אף פעם לא צריך שיתכננו אליו, הוא נכנס לחדר, לומד, מתכונן, כל מבחן, אתה כבר לא שואל, אחרי תקופה, אתה כבר לא שואל כמה קיבלת, אתה כבר יודע שזה 100, אתה כבר לא מתעניין בכלל, לא שואל, היה לך בחינה, אתה כבר יודע, זה 100, 50 פעם זה כבר היה 100, חזקה, זה 100, הילד הזה, אתה לא צריך לנהוג עליו, כלום, אתה לא צריך להשקיע בו שעה בשנה, בגידול שלו, כל עוד הוא בריא, אין חס ושלום מחלות או משהו, זכית בפייס. ילד אחד כזה, זה מיליון מפעל הפייס. אז אדם כזה, הוא לא צריך את האוניברסיטה שלי. הוא כבר יכול לבוא לניסויים, קצת, איך אומרים, הדרכה קטנה של יום-יומיים, והוא בסדר. הוא נכנס לניסויים, ואחד כזה גם יהיה בעל טוב, או תהיה אישה טובה, אבל כמה כאלה יש בעולם? אפשר לספור אותם באחוזים בודדים. רוב האנשים... יש להם בעיות נפשיות קשות. או כעס, או קנאה, או קמצנות, או צרות עין, או אגואיסטיות, שזה עיקר הבעיה היום. היום בעולם הזה, אנשים באו לעולם והם חושבים שתפקיד העולם לשרת אותם. ככה גידלו דור בארץ, אנחנו כולנו גדלנו בארץ, גידלו עכשיו דור חדש בארץ שלא היה בדור הקודם. ועכשיו אני מדבר על שני דורות של חילונים, זה לא שאני אומר חילונים חרדים. דור של חילונים שהיו מוסרים את הדם ואת הזיעה שלהם בעד המדינה, בעד הצבא, בעד המשפחה, בעד הילדים, מוכנים, בעד האישה. ועכשיו גידלו דור של, סליחה על הביטוי, פרזיטיות ממדרגה ראשונה. מה הפירוש? הכל, כולם חייבים לי. כולם נבראו לשמש אותי. האישה והבת שלו והבנים שלו וכולם משרתים שלו. ואם מישהו לא יעשה תפקידו נאמנה, אוי לא, אוי לא, מה יהיה לו. פעם מישהו עשה על זה בדיחה. פעם האוכל היה קרייפ הלך, קנייד הלך, הכל לך, לך, לך. היום ביסלי, קינלי, הכל לי, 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 לי. כן? שומעים? יופי, יופי. אבל הגויים צריכים לשרת אותם. אז עכשיו, תשמעו טוב. אז עכשיו, כמו שאמרתי, אנחנו מנסים לאתר את שורש הבעיה. שורש הבעיה. יש הרבה אנשים שמתחתנים בגלל יופי. רואה אישה יפה, סינזרה אותו, מסתכל עליה, מאופנת. מיד, איך שהוא נהיה משוחד בדבר הזה שנקרא יופי, הרי התורה אמרה, שקר החן והבל היופי. התורה קוראת לזה שקר. מה זה שקר? מה, חסר נשים יפות בעולם? זה לא שקר, זה מציאות. זה מעוות לך את החשיבה, לכן התורה קוראת לזה שקר. אתה כבר לא חושב רציונלי. אתה כבר לא אכפת לך שהיא כזאת, והיא לא צנועה, והיא מדברת עם גברים, ואין בה נאמנות, והיא עצלנית, והיא לא אכפת לה, והיא לא נקייה, והבית שמעתה, והיא גם תהיה אימא גרועה. כל הרי ברור, בחמש פגישות אתה כבר יכול לדעת את הדברים האלה. אלא מה?
היופי. היופי. מה זה יופי? שני תאוות. שאדם רוצה אישה יפה. מה? גם אישה שרוצה גבר יפה. מה התאוות פה? תאווה אישית, תאוות החומר, ויש עוד תאווה, מה היא? כבוד. אני יצאתי המאצ'ו של החבר'ה. בא עם החברה שלו לחתונה, עם עקבים 70 מטר גובה, ככה עם המיני הזה, ועם ה-700 שעות אצל הקוסמטיקאית, התכוננה לאירוע, כן, שבועיים היא מחליפה חנות, ובגדים, ובגדים שלא לבשה בוקר, לא לבשה ערב. היא הגיעה לעשות את השוא שלה בחתונה, משה, שיחקת אותה, וואו, מי היה מאמין עליך? חיים בעולם של שקר ודמיונות. עכשיו, אני אגיד לכם משהו. אני אשאל לכם שאלה. איך אומרים? אדר, צריכים קצת להתבדח. מה התרופה הכי יעילה והכי מהירה לזוג חילונים ששונאים אחד את השני בנפש? אחד מייחל לחורבן של השני, מכות, בליזיונות, כללות, זורקים דברים, כל יומיים 911, כבר השוטרים לא מגיבים, נמאס להם כבר לעצור אותו, מה? כל יומיים הוא בא לתחנה, כבר לא, אומרים, גברת, עזבי, הרגת אותנו. זוג כזה, שכבר בנס, עוד אחד מהם לא נפטר, כן? אני יכול לעשות להם עכשיו שלום בית, בחמש דקות, ככה, אוקוס פוקוס, ואני לא בבא. וגם לא יעלה להם כלום. בשנייה אני עושה ביניהם אהבה ואחווה, שלום ורעות. נו, תנו לי עכשיו. צימן את הגאווה. תשובה זה לא חמש דקות. תשובה זה 50 שנה. זה לא חמש דקות. מה? זה נקרא מילה דה בדיחותה. בואו אני אגיד לכם איך. תזמינו את הזוג חילונים האלה לחתונה חרדית הדוקה, ואל תגידו להם שזו חתונה חרדית. אז הם באים לחתונה, כל אחד עם הפוזה שלו, 70 טון של בשמים, ככה נכנסים, איך אומרים, שמם הולך לפניהם, עם הרוח, פתאום מגיעים לכניסה של האולם, גברת, בקשה לצד ימין, אדוני, בקשה לצד שמאל. מה? מה זאת אומרת? זו חתונה חרדית מופרדת. נשים שם, גברים שם. מה? אני לא יושב עם בעלי? מה זה החוצפה הזאת? משה, מה זה? אתה ידעת מזה? לא, זה אנשים האלה חשוכים. מה זה פה, איראן? מה, אני לא יושב ליד אשתי? רק לפני דקה באוטו את הנעליים שברת לה על הראש. עכשיו הוא יושב איתה בתוך, הוא נכנס לאולם. מה זאת אומרת? בואי נלך, מה? בואי, רבקה. לא, משה, חכה רגע, בואו נדבר. אולי ישימו לנו שולחן ביחד. לא יכולים להיפרד. תראו איזה זוג יונים. אמת או לא? למה? למה הם פתאום מוכנים להבליג על המשקעים? למה? יש להם מכנה משותף. כן? למה הסונים והשיעים לפעמים עושים שלום? כי יש להם אותנו. לא אנחנו הורגים אחד את השני, יש לנו את מי להרוג. פתאום נהיו חברים, כן? כן. גם אני, שיש את כל השונאי דת, הרי נלחמים בי, במי נלחמים? מי שאומר את האמת, אז נלחמים בו. מי שמייפה את הכל ומצפה את זה בסוכר ודמיונות, הוא לא אויב, הוא לא מזיק. אני מדבר מבחינת רשעות. הוא לא אויב שלי, כי הוא לא מזיק. הוא מדבר סתם, במילה אף אחד לא זז, לא משתנה. אבל אחד שהוא חוצב לעבוד אש, אנשים יוצאים מהרצאה ויש להם פרפרים בלב, ואומרים, בואי נה, אם הוא צודק, הבחור הזה אני אבוד. ואז הוא הולך הביתה ומתחיל ככה סרטים ואומר, אני חייב להשתנות. ואחרי חודש אתה כבר רואה אותו ציצית, כיפה, שבת, אה? נכון או לא? אז אחד כזה הוא אויב החברה שמסרבת לשמור מצוות. עכשיו, מי בדרך כלל מתחבר לרשעים האלה? בא העורב אצל הזרזיר, מבחינת בא העורב אצל הזרזיר. מי? מי? לא, לא, רשעים הם גוף אחד, זה העורב. מי הזרזיר? הרבנים הלייט. הם פתאום, הם בעצמם אומרים, מה, הפנאט הזה מחזיר בתשובה ואנחנו לא עושים כלום? פתאום מתחברים לרשעים, ופתאום נהיה לך מפלגה דתית.
נגד הרבנים שמחזירים בתשובה, פתאום קמים, פתאום אומר לך, הרב הזה איתי, והרב הזה איתי, איזה רב? את התחלה אתה אומר, אולי זה רפורמי. רפורמי הוא גיי, מה אתה רוצה? מה? הוא רב גיי, מה? הוא קורא לעצמו גיי ומתפאר בזה, אז מה, הוא צדיק? מילא המחביא את זה, בסדר. אבל הוא מתגאה בזה, מתחתן עם החבר שלו, שניהם באים, כן? אז בסדר, נו, אז מאחד כזה מה אתה מצפה? הוא רומס את התורה בריש גלי. פתאום מתברר שזה גם לא רפורמי, אז אתה אומר, טוב, אולי קונסרבטיבי. בסוף מתברר שגם לא, זה גם לא קונסרבטיבי. פתאום אומר לך, זה נקרא אורתודוקסי, קורא לעצמו אורתודוקסי. מה אומר? למה אתה מדבר נגד הגייז? למה אתה מדבר נגד המחללי שבת? למה אתה מדבר נגד חתונות מעורבות? למה אתה מדבר נגד נישואי תערובת? מה זה עניינך אם הוא מתחתן עם קריסטין? למה אתה גורם לפירוד בעם? איפה השכל שלך, אדון פלוני? מי שמדבר, מדבר מעצמו או מדבר מתוך התורה? אם מדבר מעצמו, שפוך לו את הפח זבל על הפנים, אין בעיה. בסדר, אתה לא רוצה לקבל, זה דעתו, אתה לא, לא, זרוק אותו. אבל אם הוא קורא לך מה שכתוב בתורה, ואתה הרי יודע שזה כתוב בתורה, אתה יודע, אל תעמיד פנים, אתה יודע שבתורה כתוב שזה עבירה חמורה להיות גיי, אתה יודע את זה. אתה גם יודע שזה עבירה חמורה להיות מחלל שבת, ואתה יודע שזה עבירה גם חמורה להיות גנב, ועבירה חמורה נישואי תערובת לבגוד בהשם ולהתחתן עם בת נחר. אתה יודע את כל הדברים האלה. אז למה אתה מעמיד פנים? יש דרך הרבה יותר טובה. תבוא, תגיד, סליחה ומחילה, אני מכבד מה שאמרת, אני יודע שזה בתורה, אני לא מוכן. לפחות לא כרגע. אני לא מוכן לשמור. אז כבר לא נשאר מה לענות לו. מה תענה לאחד כזה? הוא אומר לך, אתה צודק, התורה האמת, אני לא מוכן, לא רוצה להשתנות. מה אני אעשה, נרביץ לו בכוח? אבל רוב האנשים לא אומרים ככה, מה אומרים? זה לא נכון, זה לא מה שהתורה התכוונה, זה פעם היה, היום זה כבר לא נכון. ממציאים סיפורים. על זה נאמר בנביא, כי שמנו כזב מחסנו. נחזור לנושא, נחזור לנושא. איך לומדים? נחזור לנושא עכשיו, תשמעו טוב. אדם שמתחתן על סמך יופי, כמעט בטוח שהוא גם מתגרש על סמך היופי הזה. בגלל שיופי זה דבר שמתלהבים ממנו מקסימום 6 חודשים. אחרי זה מתרגלים. יש לך עכשיו את המכונית הכי יפה בעולם. שמעתם מהמכונית הזאת? שהייתי פה בפעם שעברה במיאמי, הייתי באיזה אירוע של הבוחרים, ספר תורה, ריקודים, פתאום כולם התפנו לצד ימין. אמרתי, מה יש שם? אני בא, אני רואה איזה 1.95 מטר גורילה כזה, שחור, אמריקאי, גוי, מלא שרשיראות זהב, נעליים מזהב, מלא שומרי ראש מסביבו. אמרתי, מה זה פה? מה? אירוע לכבוד ספר תורה? מה הביאו לנו עכשיו את גוליית פה? פתאום אומרים לי, מה, אתה לא יודע מי זה? מי זה, אני אומר. אומרים לי, זה פלוריידה, פלוריידה. אני אומר לו, מה זה פלוריידה? אומרים לי, זה הזמר הכי מפורסם, הכי עשיר באמריקה. בוא תראה איזה אוטו יש לו, בוגאטי, $2 מיליון אוטו. אתה רואה את הנעליים האלה? $150,000 עלו לו. אתה רואה את השרשראות האלה? מכרתי לו אותם $500,000. אמרתי לו, עכשיו אני מבין למה הבוחרי מאוהב בו. הוא משלם לו את המשכנתא. פתאום, אתם מבין, וילכו אחרי ההבל ויהבלו. ככה כתוב. פתאום שכחו מהספר תורה, כחילו לשם היה. בלי כוונה, אף אחד לא התכוון לרע. התלהבות מטופשת. שכחו מהספר תורה, כולם הלכו לגוליית. זה עולם השקר. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. תביא עכשיו את חכם עובדיה יוסף לדרשה פה בפלורידה. ותביא את הגוליית הזה, מי יביא יותר אנשים?
הוא עליית פי אלף יביא יותר. נכון או לא? תביא איזה אימאם רוצח מוסלמי שידבר, יבואו לו 50,000. תביא איזה אחד שאומר את חוקי השם מילה במילה אמת לאמיתה, כמה באים לו? 50, 60, 70, בלי עין הרע. רק יש הבדל. כל אחד מה-70 הוא שקול כאלפים. למה? בתורה לא כל בני האדם שווים, תדעו לכם. קודם כל, כל בן אדם שנולד לעולם יש לו ערך רוחני מסוים. למשל, בן אדם שנולד יהודי, הערך שלו כבר הרבה יותר מערך של אדם שנולד לא יהודי. בן אדם שנולד כהן, הערך שלו יותר משל לוי. לוי, הערך שלו יותר משל ישראל. ישראל רגיל, הערך שלו יותר משל ממזר. זאת אומרת, יש מדרגות. איך שנולדת? עוד לא עשית שני צעדים, יש לך איזה ערך מסוים. הבנתי את ההפתעה. זה לא זה? אוקיי. בקיצור, אתם שומעים? אז קודם כל, איך שאתה נולד, יש לך כבר ערך סגולי מבחינה רוחנית. רק מה, את הערך הזה אפשר לשפר. למשל, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן עם הארץ. כהן שהוא נכד של אהרון הכהן ובא ממשפחתו של משה רבנו, אבל לא יודע תורה, וממזר שאימא שלו זנתה והוא נולד בעבירה הכי חמורה שיש בתורה, שזה, איך אומרים, לא סוג ב', סוג ג', ד', ה', ו', עד מחר תספרו, כן? זה עבירה, זה כל מי שרואה אותו זוכר את העבירה הנוראית הזאת, אבל למד הרבה תורה, ועכשיו צריכים לקרוא לעליית ראשון, לא קוראים לכהן, צריכים לקרוא לממזר, התלמיד החכם. היום לא עושים את זה, כי לא רוצים לבייש את הכהנים, אבל זה הדין. זאת אומרת, האמת היא שאפילו שנולדת אזרח סוג ג', התורה העלתה אותך למעל סוג א', זה הכוח של התורה. הבנתם? תורה הרווחת, כהן נולדת. לכן מה שהרווחת, קבל על זה הרבה יותר שכר והערכה מהשם. נחזור לעניין. בואו נראה עכשיו באמת מהם הסיבות למשבר הנישואים. בעולם החרדי, אני מתחיל ללכת מהכבד אל הקל. בעולם החרדי ששם חיים לפי חוקי התורה או משתדלים על כל פנים. למה יש אלפי בחורות רווקות? נכנס ג'וק בעולם החרדי שכל בחור שיודע ללמוד תורה, אבא של הבחורה חייב לקנות לו בית. ויש לו גם רשימה של דרישות. הוא רוצה דירה שלושה חדרים, הוא רוצה בירושלים, הוא רוצה בארנוף. מחר הוא יגיד שהוא רוצה ברחביה. זאת, כן, עוד מעט יבקש גם בוגטי או בגטי, כן. בקיצור, יש להם רשימה של דרישות. עכשיו, לא כל האבות של הבנות הם ביל גייטס. אין להם כסף. אז מה קורה? מסכנים הולכים להתחיל לאסוף כספים ותרומות, ומתמוטטים נפשית וכלכלית, ולוקחים על עצמם חובות, והם לא יכולים לממן, ואז ממלא כל מה שהוא רוצים מאבא זה הכל באיומים ובאילוצים, וכיוון שהוא לא יכול היה לשלם, אז מסכן, החיים שלו נהפכו לחיי גיהנום, כי סך הכל רצה לחתן את הבת שלו, ולא תגידו, הבת שלו זה עכשיו איזה בעלת מום. בחורה עם כל המעלות, אף אחד לא מתפעל ממנה. יש לאבא שלך כסף? בואי נדבר. אין כסף? ישר, הטלפון לא יצלצל שנה. לכן, הרבה מהבנות הנפלאות האלה לא התחתנו בגלל הרשעות והעיוות שיש בעולם החרדי. וזה האמת, עד כמה שאני שונא להודות בזה, האמת מעל הכל, תזכרו, מעל הכל, תמיד, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. תמיד האמת מעל הכל. אתה רוצה להגיד שאתה יהודי, תדאג קודם כל שאתה איש אמת. אם אתה לא איש אמת, אל תגיד אני יהודי, זה שקר. התנאי להיות יהודי, מה זה יהודי? זה בא מהמילה מודה. מודה על האמת ומודה מלשון תודה. יהודי חייב שיהיה בו שני מעלות. תמיד אסיר תודה, אף פעם הוא לא כפוי טובה, אף פעם. מעריך כל דבר, כל דבר שעושים לו הוא זוכר, הוא משיב טובה תחת טובה, חס וחלילה לא מחזיר רעה תחת טובה, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו, כתוב בגמרא. מי שעשו לך טוב ואתה מחזיר רע בתמורה,
חס וחלילה אתה מביא על עצמך כללה שהיא לא תצא מהבית לא עלינו. כי הקדוש ברוך הוא לא סובל כפויי טובה. אז אם אתה כפוי טובה, אז גם אתה כפוי טובה להשם. מה השם עשה בשבילי? מה יש לי? אישה יש לך? נו, אז מה? למיליונים יש אישה. ילדים יש לך? נו, כן, אז לכולם. יש לך דירה? אבל לכולם יש דירה. לא נכון, לא לכולם יש אישה. יש מיליונים שאין להם ולא הייתה להם וגם לא תהיה להם, לצערנו הרב. ויש כאלה שמעולם לא הייתה להם דירה. ויש כאלה שלא היה יום בחיים שלהם בלי כאבים פיזיים. או בלי כאבי גב, או בלי כאבים בבטן, או בלי בעיות ולחצים וכל מיני מחלות לא עלינו. חסר בעיות בחיים? מה אתה מתמקד במה שאין לך? תתחיל להודות במה שיש לך. אמרתי לאחד שהיה מדוכה. אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל לך שאלה. אם חס וחלילה היית עובר עכשיו תאונה והייתה יוצאת לך עין, והיה איזה רופא עכשיו, אישימוטו, ביפן, אישימוטו, דוקטור אישימוטו ביפן, עכשיו הוא היחיד בעולם שיכול להחזיר לך את העין, לחבר אותה למערכת העצבים, שתראה כמו תינוק חדש. אבל מה? $1,000,000 הניתוח עולה. ועבדת 30 שנה, חסכת מיליון. ואתה עוד צריך להלוות גם, אין לך את כל המיליון. היית רץ ליפן לשלם את המיליון או לא? אומר לי, בטח. מה, אני רוצה להיות עיוור? אמרתי, אבל אתה לא לגמרי עיוור, רק בעין אחת. הוא אומר, מה, זה יערוס לי את האיזון, אני לא אלך ישר. מה, יבוא אליי אחד, ייתן לי סתירה מצד ימין, אז אני לא אראה. אין לי עין בצד הזאת, מה? בקיצור, אמרתי לו, אז ממילא אתה מוכן, אתה מודה שעל העין אתה מוכן לשלם $1,000,000. 20 שנה, 30 שנה של עבודה קשה, מהבוקר עד הלילה, טראפיק, עצבים, בוס שממרר לך את החיים, עוגמת נפש בלי סוף. כל זה אתה מוכן להקריב כדי לקבל את העין חזרה, נכון? אז עכשיו יש לך שני עיניים, אז למה אתה לא שמח? הנה לך כבר $2,000,000. עוד לא התחלנו. עכשיו בוא נעשה חשבון של הקיבה. ושל הלב, של הורידים, של מערכת העצבים, של השכל שיש לך, אם אין לך גם. כן? יש איזה שלושה הלכו לשדוד בנק. שמעתם את הבדיחה הזאת או לא? השלושה, נגיד, מרוקאי, עיראקי וקורדי, נגיד. הלכו לשדוד בנק. אז אמרו לקורדי, תעמוד פה בחוץ, שהמשטרה תגיע, תצעק. אמר, בסדר. והם הולכים, קותחים, המרוקאי והעיראקי, שוברים, לבנים, רוצים להגיע לכספת, מאחורה. פתאום המשטרה הגיעה. אז הקורדי צעק, משטרה! אז הם שמעו משטרה, התחילו לברוח. עכשיו הם יוצאים, המשטרה כבר הגיעה. אז מה עשה? המרוקאי קפץ מתחת לאוטו. העיראקי, איפה אין לו לקפוץ? ראה אופנוע, קפץ תחת לאופנוע. עכשיו הקורדי נתקע, עומד, פתאום ראה איזה חמור עומד שם, קשור לעץ, הלך, קפץ מתחת לחמור. אז השוטר בא למרוקאי, אומר לו, מה אתה עושה 2 בלילה מתחת לאוטו? אומר לו, אני עכשיו מתקן פה, יש איזה נזילה. איפה הכלים? תכניס אותו לניידת. בא לעיראקי, אומר לו, מה אתה עושה מתחת לאופנוע? אומר, יש כאן איזה בעיה חשמלית, אומר, יאללה, יאללה, כנס מהר לנייד. הוא בא אל הקורדי, אומר לו, תגיד, מה אתה עושה מתחת לחמור לשתיים בלילה? אומר לו, עזוב אותי בשקט, אתה לא רואה שהרגע נולדתי? כשנכנס אדר מרבים בשמחה. בקיצור, נחזור לעניין. אז ממילא הסברתי לכם מה קורה. עכשיו יש עוד בעיה בעולם החרדי, ותכף נעבור לעולם של בעלי תשובה, ונסכם עם העולם החילוני. לא, פתרונות, לא בעיה. תכף, גם נגיע לפתרונות. יש עוד זמן, ברוך השם, יש לנו עוד... יש לא חסר. כן. הבעיה השנייה בעולם החרדי הוא שהבחורים, שהם מגיעים לגיל 19, שהם כבר ראויים להתחתן, נאמר, אמרו להם, אל תמהר להתחתן, שב, תלמד תורה עוד כמה שנים. לא יהיה לך עוד הזדמנות כזאת להתמיד עכשיו עוד 2, 3 או 4 שנים, עוד מעט יהיה לך אישה, ילדים, זה כבר הרבה תרחה ותרדה, כבר לא תהיה שקוע בתורה. מה הלחץ? למה אתה ממהר? בגיל 23, תתחתן. אז הוא אמר, טוב, באמת רעיון טוב, אני אשב עוד 4 שנים ללמד תורה, תתחתן בגיל 23. אבל הבחורה, בת המחזור שלו, שהיא בת 19, שהן היו צריכות להתחתן, 19 עם 19,
היא לא יושבת בישיבה ללמוד תורה. היא גמרה סמינר בארץ, נגיד, הייתה שנה בסמינר, גיל 19, היא צריכה להתחתן. אני מדבר על העולם החרדי, כן? עכשיו, היא צריכה להתחתן. היא צריכה להתחתן, ואין לה חתנים, בגלל שכל החתנים רוצים ללמוד עוד 4 שנים. אז בינתיים היא מזדקנת יחד איתם. כן? היא מתבגרת, יותר נכון. היא עוד לא זקנה, היא מתבגרת. אז היא עכשיו הגיעה לגיל 23. והוא גם 23. עכשיו שהוא יוצא לעולם השידוכים, אומרים לו, הנה, נו, יש בחורות בנות 23. אומר, מה, השתגעת? אני רוצה בחורה בת 18-19. יוצא שיש 4 שנים גאפ. מחזור של 4 שנים. בנות, אלפים של בנות שנולדו ב4 שנים האלה, שהם תמיד מאחורי הגברים. ממילא, יש 105 בנות על 100 בנים. ככה היחס. אז ממילא יש יותר בנות כל דור ודור, נולדות. על כל 100 בנים נולדות 105 בנות. זה מאות של בנות כל כמה שנים, זה נהיה עוד אלפים של בנות נוספות בשוק. ממילא, מה קרה? יש לך אלפי בנות שלא מצליחות להתחתן. פעם הבעיה הזאת הייתה נפטרת. מה? גבר היה יכול להתחתן עם יותר מאישה אחת. אז ממילא אף אחת לא הייתה נשארת רווקה, אלא אם כן היה לה איזה בעיה נוראית שאף אחד לא רוצה להתחתן איתה. אבל היא מסתם רגילה, נורמלית, יש לה כסף, אין לה כסף, חכמה, לא כל כך, לא נורא. לוקחים אותה בתור אישה שנייה, וזה היה מקובל. אבל היום אין את זה. אין את המנהג הזה יותר. הגאון מווילנה כתב על זה, לפני 250 שנה, אם היה לי את הכוח, הייתי מבטל את המנהג הזה. ומחזיר עטרה ליושנה, כמו שהתחתנו עם יותר מאישה אחת, כי הוא כבר ראה לאן זה הולך. אין לנו מה לעשות, אנחנו בתוך הבעיה הזאת. דבר נוסף, החומריות של האנשים הולכת ועולה בהתמדה. אנשים כל כך חומרניים, שחוץ מתאוות החומר, אין להם שום דבר בחיים. רק מכוניות וצעצועים, וכל שבועיים יוצא טלפון חדש, הוא רץ מהר להחליף. אבל אתה רק שבועיים יש לך את הטלפון. ממש חולה נפש, והוא לא מרגיש. יש לו את הטלפון הכמעט הכי טוב בעולם. לא הכי טוב בעולם. כמעט הכי טוב בעולם. קצת. אולי 2 לחצנים חסרים. הוא לא יכול לישון בלילה. ראיתם את הטיפשים האלה עומדים 300 איש בתור שיצא האייפון החדש? אבל הייתי מיד לוקח את כולם במסעיות לארברבנה, להשפוז לכל החיים. עומד 7 שעות, הוא לא יכול לחכות עד הבוקר, שקצת יירגע הלחץ בשביל לקנות טלפון חדש עוד יומיים? הראשון! זה יכול להיות בעל, אני שואל אתכם. אחד כזה שעומד 7 שעות בשביל לקנות טלפון, למרות שכבר יש לו טלפון לא פחות טוב. סתם, הכל גימיקים הרי. השטויות. אחד כזה יכול להיות בעל. אחד כזה יכול לטפל באשתו. בואו נהיה אמיתיים. אחד כזה יכול לגדל ילדים. אחד כזה שבכלל לא מבין למה הוא חי. אני עשיתי את הסרט הזה פה, הבאתי לכם פה הרבה דיסקים. איך אומרים? Grab as much as you can. אני עשיתי את הסרט הזה, יש לנו כבר, אני חושב, מעל 200 ומשהו 1,000 צפיות בארץ, צ'יק צ'אק, תוך חודשיים. גם ביוטיוב. עכשיו עושים אותו באנגלית, זה אמור להיות מוכן אוטוטו כל יום. הסרט הזה, באנגלית כבר יהיה לו מיליוני צפיות, אין לי ספק, כי זה באיכות של קולנוע. זה באיכות, אין איכות יותר טובה מזה, זה איכות של הוליווד. אתה עושה את זה בהוליווד, לא תתבייש. איכות של הוליווד, ממש. שומעים? איכות משהו, אבל מה זה עכשיו איכות? מה שחשוב, שזה סרט של כמעט 50 דקות, וזה מסביר מה תכלית החיים. פצצה. אתם יודעים כמה אנשים חילונים ששמעו את הסרט הזה, התעוררו פתאום, כותבים לי אימיילים מהארץ, אומרים לי, אני אגיד לך את האמת, בכלל לא הייתי בכיוון. פתאום בסתירה נתת לי לפנים, החזרת אותי להבין מה זה החיים בכלל. עכשיו, מהסרט הזה שמלמד את האדם מה תכלית החיים, יש לזה השלכות מאוד מאוד חשובות לאיזה ניסויים יהיו לבחור הזה. אם הוא לא יראה את זה ולא יבין מה תכלית החיים, איך הוא יכול להיות בעל? הוא אכפת לו מאשתו בכלל? של מה הרי הוא התחתן? שיהיה לו את מי לנצל. זהו. תאוות מיניות, שתבשל לו, שתנקה לו. הוא בא על דעת להיות פסיכולוג שלה, הוא בא על דעת לתמוך בה, הוא בא על דעת לעזור לה בדברים שצריך, הוא בא על דעת לתת לה את מה שהוא כתב לה בכתובה. כמה גברים בעולם החילוני
יום אחד בחיים שלהם קיימו את מה שהם חתמו בכתובה. הם אפילו לא יודעים על מה הם חתמו בכתובה. לא יודעים, תשאל עכשיו, את לא מאמינים לי. מי יודע כאן, הנה פה כבר אנשים מתחזקים וחלק כבר שומרים מצוות. מי יודע פה ביום שהוא התחתן על מה הוא חתם בכתובה? איפה לומדים את הדברים האלה? כבוד הרב. בישיבה. אתה דיברת על הכתובה, אני חשבתי על זה שאתה דיברת לפני זה. כן. אתה טעמת שבחור שמתחתן, הוא שואל את אבא של הבחורה, הוא שואל אותה, האם יש לך דירה, יש לך זה, אבל שם אני בכתובה, לא יודעת, הוא חייב לפרנס את האישה, לא אבא שלה, איפה? אז אתה רק מחזק את דבריי. אני אמרתי, התורה אמרה, תתחתן והשם יעזור לכם, שיהיה לכם דירה יום אחד. כשההורים שלי התחתנו, היה להם דירה? מה היה להם? לא היה כלום. מה היה בדור של אז בארץ? לאף אחד לא היה דירה. והתחילו לעבוד וחסכו וקנו בסוף דירה. לקח הרבה זמן, נהיה להם דירה. הכתובה באה מהתורה? כתובה מהתורה, זה הגנה... לא, זה הגנה על זכויות האישה. אנשים אומרים שהתורה היא שוביניסטית, אבל באמת במציאות התורה היא מאוד פמיניסטית. כי אתם לא ראיתם באף דת מסמך שמגן על זכויות האישה. ראיתם פעם? באסלאם יש כזה דבר? אין להם זכויות. הם לא נשים. היית שם. בנצרות יש מסמך שמגן על האישה, שזה בא מהדת, לא שזה עורך דין כתב את זה, שזה בא מהדת עצמה. רק ביהדות יש מסמך, אתה רוצה להתחתן איתי, אתה חייב לתת לי מקום לגור, בגדים ללבוש, אוכל לאכול, ומה עוד? יחסי אישות. יחסי אישות. אני עכשיו אומר לך בעלי, אני רוצה להיות איתך הערב, מה הוא עונה לגאון? לא, יש משחק של המיאמי היט. אני הולך עם החבר'ה, זה איסור מהתורה מה שהוא עושה. עכשיו תגיד לו לאותו דתי, תגיד לו, תגיד לי, היום אני רוצה שלא תיגע בתפילין, אל תניח תפילין היום. מה, השתגעת? תהרוג אותי, אני לא, מה זה, בטח שאני אניח תפילין, מה אני? לא פספסתי יום של תפילין מהיום שחזרתי בתשובה. אומר לו, אז מה זה שונה מזה שאתה עושה את אשתך אומללה ולא מקיים את מה שחתמת? זה גם מהתורה. תורה אומרת שצריך לתת לה את זה. מאיזה פרשה לומדים את זה? משפטים, הרגע למדנו את זה. מאמה, מאמה עברייה, כן, שערה, כסותה, עונתה, לא יגרה. אם בשפחה ככה, קל וחומר אשתך. זה דברים פשוטים. טוב, נתקדם הלאה. בעולם של הבעלי תשובה, יש הרבה בעלי תשובה שחושבים שדעת זה להיות רובוט שומר מצוות. למעלה יש בעלי תשובה עם 20 שנה שומרי שבת, 20 שנה מסתובבים עם כיפה וציצית, ולא השתנה בהם כלום מהימים שהם היו חילוניים. אותו עצבים, אותו מניבולי פה, אותם קמצנות, אותה עצלות, אותה צרות עין, אותה חמדנות, אותה אנוכיות, הכל נשאר באותו דבר. 20 שנה, עיקר הזקן שלו כבר מטטה את הרחוב כשהוא הולך, והסומבררו שלו, $300 ככה מרשים, ואז אתה רואה שפגעת לו טיפה באגו, היד כבר הולכת לכיוון האקדח. האקדחים של היום זה האייפון. ישר כותב עליו משהו באינטרנט, רצח אותו. לא צריך אקדח, מה צריך אקדח? אקדח הורג את הגוף, האינטרנט הוא רוצח לך את הנפש ואת האישה ואת הילדים, גמרו עליך, אתה לא יכול כבר לצאת מהבית. כל טיפש היום כותב מה שבא לו וכולם אוכלים את הלוקש. אבל אני, אם אני הייתי חס וחלילה פוליטיקאי והייתי נבחר חס ושלום, את אשר יגורתי בא לי, כתוב, יש פסוק. אבל אם חס וחלילה הייתי שם, אני לא צוחק, חס ושלום. כי מי שכבר נכנס לשם רואים שאף אחד לא עמד בניסיון. ואני בטוח שאם הייתי נכנס לשם גם אני הייתי נופל. אין, מי שנכנס לשם נופל, אל תהיו גיבורים. כולנו כותלים, אתמול פרסמו את הדוח של נתניהו ופרס ושמרס וכולם מושחתים. ואם אתה היית שם היית יותר טוב. איפה אתה יודע? אתה יכול לעמוד בניסיונות? קיצור, מסקנה סופית, שאני אומר שאנשים, הם לא משתנים, 20 שנה הם לא השתפרו בשום דבר. אני אומר, אם אני הייתי פוליטיקאי, דבר ראשון שהייתי מעביר מיד חוק במדינה, חוק
הצנזורה, מה הפירוש? לא כל דבר מותר להרשות לאנשים לכתוב. זה דברים שרוצחים אנשים, מה? אם עכשיו אדם יורה במישהו, אתה מסכים? לא, זה נגד החוק. ואם הוא רוצח אותו בכל מיני עלילות שהוא מפיץ עליו באינטרנט, הרי הנזק שהוא גורם לו הרבה יותר גרוע מלהרוג אותו. כבר אותו אחד היה מעדיף למות ולא לראות את הבושות הזה שנהיה לו, הבושות. אז באמת הייתי עושה חוק, כל מי שכותב משהו באינטרנט חייב לחשוף את שמו האמיתי. הם חושפים את זה אוטומטי מה-IP שלך, לא שואלים אותך מי אתה, לא שואלים תכתוב שם. כל מקום באינטרנט חוק, אם אתה לא עושה את זה אתה יכול ללכת למאסר או סוגרים לך את האתר. חייבים לחשוף את השם האמיתי של הבן אדם. בוא נראה אותך גיבור עכשיו ממציא עלילות. עכשיו תמציא עלילות, אותו אדם ייקח אותך לבית משפט, ייקח לך את הבית. קודם כל 99% מהרציחות שמתבצעות באינטרנט כל שנייה בארץ היום מפסיקות. כי כולם גיבורים אחרי מסכה. מחייכים לך בפנים, איך שהסתובבת, תוקע לך את הסכין בגב. שומעים? אז ממילא כבר היה נמנע מיליארדים של לשון הרע כל שנה, שמביא עלינו אסונות וחמאס ובעיות וחוסר אחדות, כי הרי חוסר אחדות זה החולשה שלנו. כתוב, אחאב היו והחיילים שלו היו רשעים, אבל היה ביניהם אחדות, היו מנצחים במלחמה. ודוד וחייליו היו צדיקים, אבל לא היה אחדות, היו מפסידים. מה אתה רואה מפה? שהאחדות אפילו מתגברת על הרשעות. ולמה כשברוך הוא בלבל את שפתם במגדל בבל? הם היו מאוחדים כדי ללמד את העולם לדורות הבאים שהאחדות זה כוח שהוא לא ניתן לשבירה. אי אפשר. לכן, תדעו לכם, אם אנחנו היינו מאוחדים, היינו מתגברים על הרבה מהצרות שיש לנו בקלי קלות. עכשיו אנחנו סובלים ומזיעים ויורקים דם בגלל שאין בינינו אחדות. ומה הראיה? אם הערבים הגאונים היו עושים ביניהם יום אחד שלום, רק יום אחד, אחדות, שיעים, סונים, עיראקים, פרסים, סורים, לבנונים, מצרים, יום אחד אחדות. אומר רבותיי, מעכשיו עד מחר בלילה, לא מלחמות, לא יריות, לא ויכוחים, לא כללות, לא כלום. יום אחד שלום, נו. וכולנו צועדים על הארץ, לישראל, לירושלים, אל קוץ. יאללה, 1.8 מיליארד ערבים, בצעדה עם דגלים של שלום. ביבי, באנו להגיד שלום. ככה באים עם דגלים, מה תעשה? מה תעשה? תראה בהם? מפילים את המחסומים, את הגדרות. חיילים עומד, החייל המסכן הזה עומד, בן 18. הוא מתקשר למפקד שלו, מה לעשות? יש כאן עננה של מיליונים של מוחמדים ואחמדים בדרך. אומר לו, טוב, חכה, אני אשאל את, איך אומרים לו, מפי, ואת המגד, ואת הזה, והגיעו לרמטכ"ל, והרמטכ"ל מתחיל לשקשק, ומגיעים לנתניהו, והוא בכלל, כמובן, עכשיו עד שהוא יקבל החלטה, הם כבר היו יושבים בתוך ירושלים עם סיגר. נרגילה. נרגילה. ואז נגמר הכל. לקחו לנו את הצבא, לקחו לנו את הנדלן, נגמר הסיפור, מה, יש לך מיליארד איש, מיליארד ערבים בתוך הארץ, מה תעשה? אין, אתה לא יכול לצאת, מילימטר אתה לא יכול לצאת. בלי סכינים. 500 מוחמדים עומדים לך ליד הדלת. ואתה כבר יודע כמה ראשים הם קרתו בחייהם. עכשיו הייתי באנטוורפן, לפני חודש. הרב שם מראה לי, אומר לי, תראה, אתה רואה את אלה? אני רואה שם ערבים, ל-22, 23, מלא ערבים שם. אומר לי, אלה נוסעים לסוריה, קורטים ראשים, וחוזרים לפה כאילו לא קרה כלום. אלה דאש! אלה אייסיס, אלה מפה, מבלגיה הכי הרבה, מאנטוורפן, מבריסל ואנטוורפן. כל דאש כמעט בא משם. הולכים, קורטים ראשים, משחקים קצת כדורגל עם הראשים וחוזרים. עכשיו המציאו משהו חדש, שורפים אנשים חיים. זה עליית מדרגה. איך לתת להם עבודה? שומעים מה הולך פה. עכשיו, בינתיים העולם עוד לא מעכל מה קורה פה. זה סרטן שמתפשט בכל העולם. שסרטן לא עוצרים אותו בזמן, כולנו יודעים מה ההשלכות של זה, כן? עכשיו תתעורר בפול כוח, זה כבר מאוחר מדי, זה גרורות, בכל הגוף. בכל הגוף! והעולם לא מבין. והעולם גם לא מבין שמתוך 1.8 מיליארד מוסלמים, לפחות חצי מיליארד מהם חולמים ללכת ולרצוח. זה לא איזה, זה החלום שלהם מגיל אפס, להיות שהיד. ללכת ולרצוח יהודים ונוצרים.
אז מה ימנע מבאדם? מה תעשה עם 500 מיליון מחבלים שמוכנים למות, העיקר שישרפו אותך חי? מה אתה יכול לעשות? זה מה שדוד המלך כתב, שהאויב בסוף, לפני ביאת משיח, יהיה כדבורים. כתוב בתהילים. מה? דבורה היא עוקצת אותך ומתה. העיקר שהקצה אותך. זה מדהים. לא אכפת להם. העיקר להוריד יהודי. לא חשוב, ימותו שמונה. העיקר הרגנו איתנו יהודי. תראו מה קורה פה בעולם. בינתיים, הקדוש ברוך הוא עוד מאותת לנו רק. אבל אתם יודעים, לכל איתות יש גם פעולה בסוף. אחד מאותת שהוא עומד לפנות ימינה. עוד מעט הוא יפנה בסוף. האיתות לא יישאר לנצח. טוב, בואו נסכם את מה שאמרנו. בעלי תשובה, קשה להם להחזיק בנישואים, בגלל שבעצם הרבה מהם נשארו חילונים. ועובדה, שהבעלי תשובה שלומדים תורה כל היום, הניסויים שלהם הרבה יותר טובים מאלה שעובדים. למה? אלה שעובדים, לא היה להם זמן לתקן את עצמם. סתם, שם כיפה, ציצית, ראה את האמת, מניח תפילין, בא לבית כנסת, עושה מה שהוא יכול, שומר שבת, אבל הוא לא לומד מוסר, הוא לא לומד בישיבה, הוא לא מתאר את הנשמה שלו, הוא נשאר חצי-חצי, במקרה הטוב. אז הוא עדיין קריזיונר, הוא עדיין מקלל, והוא ממשיך גם לראות סרטים, והסרטים האלה עוד יותר מורידים אותו רוחנית. וממילא שום דבר בו לא השתנה. אתה בא אחרי 20 שנה, הוא יושב ככה בסלון, מה אתה עושה, משה? עוד מעט מתחיל משחק של ביתר. איזה מוסטפה עיבד בכדור, ואיציק יקפוץ, והוא עכשיו 20 שנה דתי, בעל תשובה. וואו, מה קרה? יואו, מוסטפה בעט, ראית איך הכדור אף? מה זה עכשיו נוגע לך השטויות האלה? מה זה, בשביל זה באת לעולם? מישהו שבעט בכדור? מוסטפה ואיציק היו שכנים. אז עכשיו אמרו, תראה, אלה הברווזים שלי ואלה הברווזים שלך, אבל יש ברווז אחד שאנחנו לא בטוחים של מי הוא. מתווכחים על הברווז. אז מוסטפה אומר, זה שלי. אז איציק אומר, לא, זה שלי. אז מתווכחים. אז איציק אומר לו, אתה יודע מה, יש לי רעיון. אתה תתכופף, אני אתן לך ביתה בישבן, אחר כך אני אתכופף, אתה תיתן לי ביתה, מי שיעיף את השני יותר רחוק, ייקח את הברווז. אמר לו מוסטפה, בסדר, רעיון טוב. אז איציק אמר, כיוון שאני התחלתי, אז אני בועט ראשון. אז המוסטפה, אז אמר, בסדר, מה ההבדל? אז ככה הוא, התכופף ככה, עוצם את העיניים, זה איציק הזה הלך 70 מטר, רץ, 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 הכניס לו ביתה, העיף אותו 13 מטר באוויר. הוא ככה אוסף את החלקים, מתעורר, אומר לו, טוב, עכשיו תורך. אז איציק תפס את הברווז, אומר לו, קח את הברווז. כמה עולה ברווז? $10. בשביל זה נקבל ביתה, ישבור לי את הגוף. בקיצור, אז בעניין הבעלי תשובה, חייבים לעבוד על המידות. חייבים להבין שנישואים זה נתינה, לא לקיחה. אתה בא על מנת לעזור לה. היא באה על מנת לשרת אותך. כל אחד בא על מנת לשרת השני. כל אחד בא על מנת שהשני יהיה הדבר הכי חשוב בחיים שלו. כמו שכתוב בתורה, ועזב את אבי ואמו ודבק באשתו. לא רק עזב את החברים שלו מהשכונה. עזב את אבי ואמו. אבא שגידל אותו, נתן לו מיליונים, קנה לו בית, קנה לו עסק, קנה לו מכונית. הציל אותו מהסמים, רץ בשבילו, הציל אותו מבתי משפט, נתן מסר עליו נפש, ואימא שטיפלה בו כל החיים ובכתה עליו יום ולילה, עד שנהיה בן אדם, אומרים לך, חס וחלילה, כן, תן להם עכשיו רגע ביתה, שישבו שם על הגדר, אשתך עכשיו היא המלכה שלך. היא יותר חשובה מהם. קשה? קשה? מה? בא לי איזה בוחר אחד, אומר לי, מה פתאום? מה? אבא שלי אומר, לא, אבא שלי אומר, תזרוק אותה מחלון, אני זורק אותה מחלון. אמרתי, אתה רואה, הוא אפילו לא יודע מה זה חתונה. המנטליות המוסלמית הזאת שהרבה מהספרדים הביאו מארצות ערב, הם אלה שהורסות להם את הניסוי. אחד אמר לי, מה זה צריך, אני רוצה להתגרש, נמאס לי. מה עילת הגירושין? אני לפעמים בא הביתה ואין ארוחה חמה מוכנה על השולחן. שמעתם בחיים שלכם כזו שטות? אז מה קרה? אז תיקח פיטה, שים קצת נקניק, חומוס. יאללה, מה עשית עכשיו מזה ביג דיל? על זה עושים בית, על זה עושים לילדים את העתיד.
על זה שוברים. עכשיו לא רק זה, הוא גם הרי אוהב אותה. סתם אגו, משחקי אגו. הגמרא עצמה אומרת, קרקע את אב שלו, יכול לגרש. נכון. אבל לא זה פשיעה בכלל. יכול, אבל זה לא אומר שזה מה שצריך לעשות. הוא יכול, הוא יכול להגיד, את כבר לא יפה, והוא יגרש אותה. הוא לא צריך שום עילה. מספיק שהוא אומר לה, פעם הייתי יפה ועד עכשיו לא יפה, הוא יכול לגרש אותה. למה? עדיף שיגרש אותה מאשר יבזה אותה, בגלל שהיא מגונה בעיניו. אם היא מגונה בעיניו, אבל הוא חולה. הוא הבעיה, אבל אין מה לעשות. כל עוד הוא לא ריפה את המחלה שלו, היא תחיה איתו, היא תסבול. אתה חי ליד אדם חולה, אתה סובל. הוא לא, החולים לא מרגישים. אתם ראיתם את המשוגעים, איזה שמחים הם ברחוב? אני פעם הכרתי איזה שכנה באיזה מקום, שכל פעם שהייתי הולכת, יוסי! הייתה אוספת שקיות מהזבל וזה, ולא מתרחצת, והיה לה כל מיני דברים כאלה בפנים, שחורים כאלה, והייתה אומרת, תאכלו לכם, תטיילו לכם, מסתובבת ברחוב כל היום שמחה, מדברת עם עצמה, אוספת כל מיני בדים, אין לה שום דאגות, שערה אחת לבנה לא היה לה, היא הייתה בשנות ה-60. אין לה דאגות, שוטה אין לו דאגות. שוטים וילדים אין להם דאגות. ילד קטן, הוא לא דואג על הפרנסה. הילד משחק בצעצועים עכשיו, אוכל סוכריה. הדאגות שלו אם תיקח לו את הגלידה או לא. זה מה שמעניין אותו, הוא מבין מה זה? לפעמים פעם אחד נתן משל יפה, ילד בנה ארמון של חול בחוף. בא איזה אחד, בכוונה דרך לו על זה. זה קורה בארץ. אחרי מסכן עבד 3 שעות, בא איזה רשע, דרך לו על זה. סתם, נעצבן אותו. אז הוא צורח, מתגלגל, בוכה, ואבא שלו מחייך. אז הבן הזה אומר, איזה אבא אכזר יש לי, אני צורח, קרב עליי עולמי, והוא מחייך לי, ככה מתעלם ממני. זה מה שאנשים אומרים על הקדוש ברוך הוא. חרב עליי עולמי, והשם מחייך עליי, צוחק עליי, לא עוזר לי. כי השם יודע כמה שאתה מדבר שטויות, מה, הרמון של חול זה מה שמעניין אותך. הקדוש ברוך הוא צוחק על השטויות האלה, אבל בשביל הילד זה כל עולמו. גם היום, היום האדם שאין בו תורה, מה החיים שלו? כדורגל, בחורות, טיולים, בגדים, פסמים, סמים, דיסקוטקים. מה עוד יש לו בחיים? תמצאו לי דבר אחד רוחני שיש לו בחיים. האדם שאינו דתי, לא רוצה להגיד חילוני, כי אחר כך יגידו שאני גזען. אז אני רק רוצה להגיד, האדם שאינו שומר מצוות, זה כבר כולם מקבלים, אני לא שומר מצוות. מה? האדם שאינו שומר מצוות, תגידו לי אתם, כמה דקות בחיים שלו הוא מקדיש לנשמה שלו מהיום שהוא נולד עד היום שהוא מת? לנשמה, לא לגוף. כלום. אפילו לא דקה ב-70 שנה. הנשמה גוססת, מתה מזמן, והוא אפילו לא מרגיש שהוא מת. זה אחד פחדים זה, הגוף, כל הזמן גוף, אוכל גוף, ג'ים גוף, חוף הים גוף, מכוניות גוף, בחורות גוף, סמים גוף, כסף גוף, סיגריות גוף, כבוד גוף, הכל גוף. מה עם הנשמה? כלום. כלום. והוא לא יודע שבתורה כתוב, כי לא אחפוץ במות המת. אני לא חפץ להמית את המת. כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי. פסוק שמי שמכם פיקח, צריך עכשיו להתחיל לרעוד. מי שפיקח. למה? בואו אני אסביר לכם מה הפסוק הזה אומר. לפעמים יש פסוק שהוא פצצת אטום. ממש. פשוטו כמשמעו. זה אחד הפסוקים שהם פצצת אטום. יש פסוקים ונחרטה הנפש האם מישראל, אני קוראת אותך לנצח נצחים. זה פצצת אטום. זה לא איזה משפט של מה בכך. זה פצצת אטום. שכתוב לא תעשה התואבה הזאת להשם אלוקיך. זה פצצת אטום. כי מה השם אלוקיך שואל מאימך? כי אם להירא את השם. מה אני בסך הכל ביקשתם לך? תהיה ירא שמיים. זה פצצת אטום. נכון, לא כל פסוק הוא מזעזע כמו הפסוק השני, כן? זה אחד הפסוקים הכי מזעזעים למי שברדעת. למה? כאן כתוב במפורש שבורא עולם מצעיר שמי שחילוני בעיניו נחשב מת. זהו, חד וחלק, בלי חוכמות, בלי פוליטיקה ובלי לצפות את זה בסוכר. אומר לך, אני מה שכתבתי מות יומת, מות יומת, מות יומת, זה לא באמת שאני רוצה להמית אותו, מה? הוא מת!
לא חפץ להמית את המת. אני רוצה שישוב מדרכו הרעה וחי. שיחיה. אבל מה הוא היה עד עכשיו? הוא גם הולך, מפצח גרעיני, מעשן, שר, יש לו אוזניות, רוקד ברחוב. אז מה? אבל הוא מת. שם קורא לו מת. ויש גם עוד פסוקים בתורה עצמה, אם תשמעו בקולי וכו' וכו', תשמרו למען תחיה. ומה הייתי עד עכשיו? 20 שנה הייתי חילוני, לא חייתי? לא. גם כלב רץ וקופץ ואוכל. מה זה נקרא? זה חיים? זה לא חיים. גוי שמשתחווה לאלילים, הוא לא חי? הוא לא עושה מיליונים? הוא לא נוסע באלקסיס ומרצידס ורולס רויס ובוגטי? אז מה אתה רוצה? זה לא נחשב בעיניי חיים, אתם לא מבינים. חיים זה אתה קשור אליי. דרך אגב, יש שלושה סוגי קרט. יש קרט אחד שאדם מת מתחת לגיל 60, לא עלינו. חתכו לו מהחיים. כי האדם ממוצע צריך לחיות מעל גיל 60. מת לפני גיל 60, קיבל עונש משמיים, זה נקרא עונש קרט לגוף. יש עונש קרט לנשמה, שהאדם הזה נפטר, אז אין לו חלק לעולם הבא, קורטים אותו מעולם הנצח. ויש קרט שזה שניהם ביחד. גם מת צעיר וגם אין לו עולם הבא. שזה הכי גרוע, גם לא היה לו עולם הזה, מילא היה לו עולם הזה, זה פירור, כן? גם זה לא היה לו. אני ראיתי בזוהר דבר מדהים. הזוהר אומר, אני תמיד חשבתי ממה שלמדתי כל השנים, שיום אחד האדם נפטר, יש לו משפט בשמיים, והקדוש ברוך הוא גוזר עליו, כיוון שלא שמעת בקולי, כיוון שצפצפת עליי, כיוון שכל החיים שלך חיית בשקר, ולא למדת תורה, ולא התפללת, ולא אכלת כשר, ולא נחת תפילין, וגנפת, ורצחת, ונאפת, ולא שמרת נידה, וטהרת משפחה, וצניעות, וכל הדברים שעשית. עכשיו הגיע הזמן לשלם את המחיר. המחיר הוא, היית צריך להיות עם כל הצדיקים לחיי נצח, ועכשיו לא תיכנס לשם לעולם. ככה אני הבנתי. זה הפשט. שלומדים, ככה כתוב. אבל לכן יש לנו קבלה, שזה הסוד. צריך לראות את הסוד. ראיתי בזוהר דבר מדהים, שמה שכתוב ונחרטה הנפש ההיא, זה לא ביום הדין במכה. זה מתחיל פה, מהעולם הזה. זה לאט לאט אתה מתנתק מצור מחצבתו. צור מחצבתו, הרי נשמה היא חצובה מהעולמות העליונים. הנשמה היא כל הזמן, זה כמו בלוטוט וטלפון. הם כל הזמן מחוברים אחד לשני. עכשיו, מה קורה? אם אתה הולך קצת יותר רחוק מהטלפון, אז הבלוטוט קצת עושה קולות כאלה. תלך עוד צעד, עוד צעד, בסוף אתה מגיע המצב, נגמר, נתק סופי, אין שום קשר, אתה לא שומע כלום. זה מה שקורה לנשמה של אדם שלא שומר מצוות. ככל שהוא עושה יותר עבירות, הנתק בינו לבין השם שהיה סליד ביום שהוא בא לעולם, הולך ומתנתק ומתנתק, עד שבחייו, הוא כבר קראת, הוא כבר בחייו נחרט. זה מדהים. הזוהר מסביר שזה הכוונה קראת, ונחרטה הנפש ההיא. שזה לא דבר של מיד, בום. דרך אגב, גם כשהנשמה יוצאת מהגוף, היא לא יוצאת ברגע. היא דולפת, כמו גז. דולפת, הנשמה דולפת מהגוף, לאט לאט. מה הראיה? היה לי תלמיד פעם בישיבה פעם, סיפר סיפור, כמו שכתוב בספרים. הוא לא ידע אז כלום, הוא היה בעל תשובה חדש. הוא אמר שאבא שלו נפטר, איזה שעה לפני שאבא שלו נפטר, אבא שלו אמר, למה השכנה פה? היה מסתכל על התקרה, והשכנה מלמטה, יש להם שכנה מלמטה. הוא אומר, למה השכנה פה? אז הוא מספר לי, הבחור, חשבתי שאבא שלי הוזה הזיות. מה זה השכנה פה? מסתכלים על התקרה, לא רואים כלום. הוא אומר לו, למה השכנה פה? הוא אומר לו, אבא, איזה שכנה? הוא אומר, השכנה הזאת, נגיד, קראו לה שרה. שרה מלמטה. הוא אומר לו, אבא, תשען, זה לא, אין שום שרה פה. הוא אומר, אחרי זה ירדתי במדרגות, פתאום אני רואה חברת קדישה. מה קרה? שרה נפטרה לפני לפני שעה. זאת אומרת, אבא שלו כבר, חלק מהנשמה שלו כבר הייתה מחוץ לגוף, היא כבר רואה, הנשמה הרי רואה דברים שהגוף לא רואה. אבא שלו, שחלק מהנשמה היה בתוך הגוף, חלק כבר יצא מהגוף, כבר ראה את הנשמה של האיש שעולה כבר למעלה. ואחרי זה הוא אומר, עכשיו פתאום הבנתי מה אבא שלי אומר, למה היא פה? הבנתם? אז בואו נסכם משפט אחרון, כי יש לנו עכשיו הרצאה מעבר לכביש, הבנתי. מורה ורבותיי, האמת,
הרב מזרחי, יש לו עוד שתי הרצאות היום, אז אנחנו קודם כל, תורת משה, רוצים להיות שמחים להודיע את זה, שבעזרת השם, אחרי תפילת ערבית, יהיה פה תפילת ערבית, מי שלא יתפלל ערבית, שישאר תפלל ערבית. באנגלית. ואחר כך, שיעור באנגלית, בבית כנסת אליהו הנביא. In English. בשעה 9 בערב. אליהו הנביא. אני כבר אומר לכם, אני כבר אומר לכם. שעה 9 בערב, בעזרת השם יתברך, הרצאה אצל במפלריץ' בקהילת מאור יצחק במפלריץ', אוקיי? ועכשיו בשעה 9, עוד 5 דקות באנגלית, בקהילה של הרב מאור. לא לפני, שקודם כל נגיד תודה רבה לרב יוסי מזרחי. ולא לפני שאנחנו נעצור את המשבר בדקה הנכונה, לומר שיש פה מארגן שארגן את זה. שהביא אותי לפלורידה, לא רק ארגן את זה. את הרב, אנחנו שמחים לעזור לו. מי שמוכן לעזור, בבקשה, לשים בתוך המעטפה, נשאר כוח גדול. תמשיך לעשות כאלה וכאלה. אני רק רוצה להגיד דבר על זה, שבחור צעיר תופס יוזמה, מגיע לפלורידה. מתחיל לעשות שיעורי תורה, פעילות, להתחיל לעורר אנשים, לחלק דיסקים, להביא מרצים, כל הקהילה חייבת להתנדב, לתמוך בו ולעודד אותו שלא יישבר וילך. למה? מקומות שרחוקים מעולם של ישיבות, קשה להתחזק. לכן כל אדם שתופס יוזמה ולעשות קירוף זה הקרבה גדולה, חייבים לעזור. חוץ מזה עוד עניין, יש לי פה מזוודה מלאה בדיסקים, תנצלו אותי. כי אם אני הולך איתם, זהו, אפשר לקחת, חופשי. כן, תודה, כן.